שלום, וברוכים הבאים לתצוגה שלנו, לתצוגה של דני הנקר. היום אנחנו מארחים את דניאל רואה, שהוא אסטרולוג ומטפל ברפואה משלימה. היי. היי דניאל. אנחנו נשוחח עם דניאל מיד אחרי הפתיח. אתם בטח מתפלאים מה הקשר בין אסטרולוגיה לחדרי ילדים, לעיצוב. יש קשר? בהחלט. אסטרולוגיה בעצם שיטה שהיא משקפת לנו את כל החיים. וחדרי ילדים זה גם חלק מהחיים שלנו, וילדים בטח ובטח. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעבור מזל, אז נתחיל עם מזל. תלה. מזל תלה, מזל עם הרבה אנרגיה, זה מזל שהוא צריך להיות במרכז, ובדרך כלל זה מזל שהוא מאוד מאוד תחרותי. בדרך כלל מה שהצבע שהוא משקף את מזל תלה שהוא מתאים איתו זה צבע אדום. והסביבה שילד תלה ירצה להיות בה זה סביבה שהיא בסך הכל גם תחרותית. זאת אומרת, הוא ישים פוסטרים ותמונות ומשחקים של ספורט, מכוניות מרוץ, כל דבר שייתן לו תחושה של מהירות, של תחרותיות, וזו הסביבה שאוהב להיות בה. דניאל, אבל אנחנו לא נצבר את הכירות בצבע האדום, בטח לא לבנים. אז במה הצבע האדום יכול לבוא לידי ביטוי? הצבע האדום יכול, איפה בחדר? כן, בחדר ילדים. בחדר אפשר למצוא פריטים שמתאימים שהם בצבע האדום. אפשר תמונה, מצעים, דברים האלה. כן. הפועל תל אביב. הפועל תל אביב, בטח. פתרנו את הבעיה. אז מזל תלה, מום ועלה, הפועל תל אביב. כאן אנחנו נעבור למזל שור. מזל שור, מפה האנרגיה ככה לאט לאט נרגעת. מזל שור זה מזל שצריך סביבה מאוד אסתטית. מזל שור מאוד מחובר לגוף, מאוד מחובר לצד הפיזי שלו ולסביבה, לכל משהו חומרי. קודם כל, אנחנו פה במקום של בריאות לילדים, חשוב אצל מזל שור שהמיטה תהיה מאוד נוחה, הכי נוחה שאפשר. מזרון לטקס, אם אנחנו אומרים במונחים של חדרי ילדים ומזרונים, מזרון לטקס, לא גום אוויר, לטקס. הצבע שמאפיין את מזל שור זה צבע ירוק. ורצוי שקודם כל מזל שור הוא מאוד רכושני, הוא לא כל כך אוהב לחלק את הדברים שלו עם ילדים אחרים. אז חדר משלו? כן. במזל, במקרה הזה פחות רצוי שניים באותו חדר? זה מזל מאוד טריטוריאלי, צריך שהוא יהיה לו את הטריטוריה שלו, שלא יכתבו לו לדברים. כלומר, מזל שור רצוי חדר לבד, ואם אין ברירה ושני ילדים באותו חדר, אז צרו לו את הטריטוריה משלו. ורצוי שהסביבה תהיה מאוד אסתטית, הוא אוהב דברים יפים, וגם אם אפשר להכניס בוסים או משהו ארומטי, ריח, זה פשוט מרגיע אותו, בתחושה טובה, וזה קונה אותו. אוקיי, מה המזל הבא? וכאן אנחנו עוברים למזל תאומים. מזל תאומים. תאומים זה מזל מהיר, אינטליגנטי, צריך להיות בתנועה, בפעולה. קודם כל, לפני שבכלל יוצרים חדר למזל תאומים, צריך תקשורת. זאת אומרת, לחבר לו מחשב, אינטרנט, כל מה שקשור לתקשורת. ורצוי שהחדר יהיה מתאים גם לאירוח. כי תאומים זה מזל של חברים. אז הוא אוהב להתארח, הוא אוהב להביא חברים, וקודם כל צריך שזה יהיה מתואם. הצבעים שמתאימים למזל תאומים, צבע צהוב. צהוב? כן, זה קשור לאינטליגנציה, למוח, זה מפרה אותו, צבע שמאוד מעדד עם התדר של מזל תאומים. מכאן אנחנו עוברים למזל שור, למזל סרטן. מזל סרטן זה מזל ביתי, אוהב את החמימות, אוהב את הביטחון. מזל סרטן עלול להרגיש קצת לא נוח בחלל גדול. הוא צריך מקום שיזכיר לו את הרכב. אז שיהיה חמים, שיהיה נעים. אוהל, חדר בצורת אוהל? זה יכול להיות משהו עגול, הצבעים שמתאימים למזל סרטן, זה לבן וכסף. תחושה, הוא יוכל לקשט את זה עם תמונות של המשפחה, הוא מאוד אוהב צילום,
וכל דבר שייתן לו הרגשת ביטחון, חמימות, וקרוב לוודאי שבהתחלה הוא יוצא שההורים ישנו איתו, או שהוא ישן אצלהם בחדר, הוא מאוד מחובר למשפחה, להורים, בעיקר לאמא. כאן אנחנו עוברים למלך האריות, האריה, הוא אוהב להיות במרכז, רצוי שהחדר יהיה גדול, מפואר, הדברים הכי טובים שיש, מותגים. דני הנקר כמובן. כן, כן. ארון בגדים ככה עם הדברים הכי טובים שיש. רצוי לשים לו ככה את ה-DVD הכי משוכלל, ולהכניס לשם סדרת קלטות DVD של סרטי מתח, דרמה, כי אריה ודרמה זה תמיד הולך ביחד. הצבעים ששולט על מזל אריה זה צבע כתום וזהב. מעניין למה. כמו השמש, ורצוי ככה, כדי להחמיא לו, עשינו איזשהו כתר, שהוא הרגיש שהוא מלך. באמת, אתה ממש מציע לעשות תמונה או משהו? כן, משהו שייתן לו תחושה שהוא ככה... שיזכיר לו מי הוא. כן, יזכיר לו מי הוא, ואל תדאגי, אם לא תזכיר לו, הוא יזכיר לך בכל מקרה. אוקיי. מכאן אנחנו עוברים למזל בתולה. פה החדר... מסודר, פונקציונלי, צריך לעבוד. רצוי שהחדר יהיה מלא ספרים, אינפורמציה מאוד מועילה. אם זה ילדים קטנים, מכיוון שמזל בתולה קשור לנושא של בריאות, ואפשר לשים לו פינת רופא ואחות וחולה ורופא, וזה מקום שהוא ירגיש בו נוח. הצבעים ששולטים במזל בתולה זה צבעים של ירוק, חום, כחול, זה מיקס של צבעים. החדר צריך להיות צנוע יחסית, לא יותר מדי מפואר, אבל הכל משהו שיהיה מאוד פרקטי ופונקציונלי. אוקיי? מכאן אנחנו עוברים למזל מאזניים. מאזניים זה רומנטיקה, זה אהבה, אז אם זה בנות, בטח מאוד ירצו לקשט את החדר בקריות עם לב, או משהו שיזכיר להם את הרומנטיקה. החדר גם צריך להיות מאוד הרמוני, רעש ובלגן ולכלוך, מאוד מוציא אותם מאיזון, אז מאוד חשוב שהצבעים גם הם נוטים גם חוץ מוורוד כמובן, גם צבעי פסטל וירוק, זה צבעים שמאוד יוצרים איזון ונוח להם בסביבה הזאת. ומכאן אנחנו עוברים למזל עקרב, שהוא מאוד ככה מסתורי, קודם כל בדרך כלל יופיע, נא לו להפריע. הוא צריך את הפרטיות. עשינו כזה שלט בחדר, בכניסה, שהוא ירגיש נוח. ילדים של מזל עקרב הם מאוד אינטנסיביים, הם צריכים את המסתורים, הם צריכים את המקום הזה, את הביטחון, את השקט. הם לא יאהבו שיחטטו להם בדברים, וצריך לכבד את זה. הצבעים שמאוד מאפיינים את מזל עקרב, זה צבעים עמוקים כמו אדום חזק או בורדו. החדר יהיה מעוצב אולי בסגנון של סדרת בלשים, משהו שנותן מסתורין, שככה אפשר גם לצבוע את החדר מסגנון של ציור של אחת הסדרות. וזה מה שמאפיין את מזל עקרב. מכאן אנחנו עוברים למזל קשת, הוא לא מרחב וקניתם אותו. הוא צריך מרחב, החדר לא תמיד יהיה מסודר, חיות, בעלי חיים יבואו בחשבון, תמונות של נופים פראיים, יכול להיות כל מיני דברים שהוא אסף בטבע, במזכרות, ספרים על תרבויות זרות, על דברים שככה מעבר לים שמרתקים אותו. הצבעים שמאפיינים את מזל קשת זה סגול, ארגמן ותכלת, זה עולמו של הקשת. ומכאן אנחנו עוברים למזל גדי. מזל גדי רציני. קודם כל, החדר צריך להיות מעוצב בצורה כזאת שייתן לו תחושה שהוא מצליחה. כי גדי מגיל צעיר כבר שואף להצלחה, שואף קדימה, הוא צריך חדר מאוד פונקציונלי, מאוד עם הדברים הכי רציניים שיש. בדרך כלל ילדים מאוד בוגרים, מאוד, לא לומר קצת סקנים במרכאות, אבל עם הזמן הם מבשילים. בוגרים. בוגרים. והצבעים שמאפיינים את מזל גדי זה צבעים כהים, שחור, אפור,
ספרייה טובה, דברים איכותיים ככה שמראה שהוא בעצם מאוד מצליח. גם אנחנו עוברים למזל דלי. מזל דלי, קודם כל, זה מזל מאוד ייחודי, מאוד מקורי, הילדים צריכים לעצב את זה בטעם שלהם. זה אף פעם לא ייראה כמו משהו מוכר, זה תמיד יהיה לפי הרצון שלהם, לפי הייחודיות שלהם. תבואו מילד לתצוגה ותנו לו להגביע את דעתו. בהחלט, בהחלט. ומה שיכול לאפיין אותם זה דברים מאוד מתקדמים, זה יכול להיות דברים של אווירונאוטיקה, חלל, רובוטים, דברים שהם יוצא דופן. גם בנות בעצם זה מזל שהוא הרבה פעמים, לא תמיד, מאופיין על ידי ילדים שהם קצת גיקים, נונים, לא תמיד. אבל הם אוהבים את המיוחד, קודם כל חייב שיהיה מחשב בחדר, זה בלתי, ואינטרנט, וכל מה כל החידושים. החידושים הטכנולוגיים, רובוטים, מטוסים יהיו הרבה בחדר, דגמים, מאוד נמשכים לזה. והצבע שמאפיין אותם זה כחול חשמלי, תחתי, מין כחול אפור כזה, וזה מזל דלי. מכאן אנחנו עוברים לאחרון החביב בגלגל המזלות, והוא מזל דגים. מזל דגים. שניים מכל דבר? כן, ונוסף לזה, נושא של המרחב הפיזי הוא קצת לא, הוא המלצה, זאת אומרת, הם אוהבים מרחב, חוסר גבולות, תחושה של החדר צריך להיות שהם לא מגבילים אותם, זה יכול להיות בעיצוב של שמיים, משהו שים, משהו אוורירי יותר, הצבעים זה בדרך כלל ירוק ים, כחול בעיר, צבעים מהסוג הזה, והם מאוד התחברו לקריסטלים בחדר, נשים להם, ואבנים ככה שיכולות לתת להם אנרגיה ככה, להתחבר אליהם, מסתורים גם הם אוהבים, זה יכול להיות משהו בסגנון מעוצב של הארי פוטר, קסמים, משהו שלא מהעולם הזה. ועיקר שזה יהיה מאוד מרווח, נוח, לא יהיה יותר מדי סגור, כי הם אוהבים ספייס, הם אוהבים חלל, הם אוהבים מרחב. זהו, וזה עברנו את 12 המזלות. מאוד מעניין, מאוד מרתק. קיבלתם עכשיו המלצות בעצם כלליות. ואם אתם רוצים להיות יותר ספציפיים ומדויקים ולהתאים את המזל ואת עיצוב החדר באמת לאופי של הילד, זה מצריך כמובן הרבה יותר ייעוץ, הרבה יותר מקצועי ואישי. כמובן להתאים עוד דברים. עכשיו זה ככה ממש נגיעות בקצה המזלג. אז אתם מוזמנים להיעזר בשירותיו של דניאל. דניאל מבטיח לנו שכל מי שיגיע דרך הסרט הזה יקבל 10% הנחה. תודה דניאל. אנחנו, תשימו לב שמתחת הסרטון שלנו יש שם אזור שנקרא תיאור. אנחנו נשים שם לינק לאתר של דניאל, שבו יש עוד התייחסות למזלות טיפה בצורה יותר עמוקה. כל ילד והמזל שלו, אתם מוזמנים להיעזר גם בזה. וממש תודה לך. שמחתי לארח אותך. תודה, ולהתראות. ביי.